וזה יופי, כבישים פנויים, אנשים שומרים ולא נוסעים באוטו, אנחנו עושים רק פעולות שצריך אותה, הליכות ברגל, זה בדיוק עכשיו התקופה של הקורונה וכל זה, תראו איזה יופי. היום יום שבת, חודש אדר התשפ"א, ככה שאני אזכר מה קורה עם החסות האלה, אם הם יצליחו להתפתח בתוך כמה זמן. טוב, אז כשקניתי חסות אמרתי שאני פשוט אנסה להשריש אותם. עכשיו זה תקופה שיורד גשם, פשוט לפני כן ניסיתי לשים חסות בלי להשריש אותם וזה לא נקלט באדמה. תראו כמה קל ברגע שאנחנו עושים את הדברים בזמן, האדמה פשוט בנויה לקבל, פשוט בפעולות כאלה עדינות, מה שלא ניתן לעשות בקיץ כשהאדמה קשה. הנה שורש שלו, שורש קטן שיצא פה בצד. לזה יש גם כן אחד קטן פה, אבל אולי אני אתן לו עוד קצת להיות בבית בתוך מים. הנה לזה יש כבר שורש גדול. פשוט מאוד שמתי שקיות בגלל שיורד גשם, האדמה בוצית, לא רציתי להתלכלך. וזהו, הרעיון הוא לא להשקוט אותם, לתת להם להיקלט באופן טבעי מי גשם. אני מאוד מקווה שזה יצליח. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. 1, 2, 3, נראה כאן קרוב. 1, 2, 3, אני מקווה שהשמש תרפא אותו, ממש נרקב. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם מניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.